המצב בני אנוש, בני אדם, הולכים על שתיים, הולכים על ארבע, הולכים בשמש, הולכים על הירח, כשירו של סטינג, העוקץ, walking on the moon. אני יושב פה באחר הצהריים נגביים, מה שנקרא שבת חמימה. אכלנו דג, הדג היה טעם, יש פה איזה כלב שנובח, ואז מי שצועקת עליו למה אתה נובח, אבל תכלס באמת אחי הכלב, איזה רגוע פה, עכשיו מה אתה נובח? כפרה עליך. צד שני, איך אומרים, הציפורים מצייצצות, מצייצצות. הכלבים נובחים, הו הו. כלב שלא נובח, הו הו, איזה מין כלב הוא? האומנם הוא כלב? כלב אינו מצייץ, כלב נובח, הו הו, הו הו, שכלב עושה הו הו, זה מהר, את מי שישן, זה לא צביץ. בקיצור, מה אומר ומה אגיד, תן לפצע להגליד, 1, 2, 3, אני אחש וראש. מלא חרוזים אני פה. יצור, ארצי חמה וכל כך נהדרת, וכל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. משפט מפרפר נחמד. בקיצור, אני מסונבר פה מהשמש, אני לא רואה את עצמי בכלל פה בפייסבוק, מה שנקרא. אני מחזיר את השידור לעמדת האויה.